מאזינים יקרים, אתם איתנו במסביב לשולחן, והיום תוכנית מיוחדת. אבל לפני הכל, מה נשמע יונתן? מצוין אפרת, מה שלומך? כל ברוך השם בסדר. תגיד, איך אתה חגגת את הסילבסטר? תשמעי, האלכוהול זרם, קרחנות, ריקודים, מסיבות. אחלה, מה איתך? לפחות אחד מאיתנו חגג. למה? למה אחד? אני שברתי את היד, בנים דתיים וזה, ראש השנה אצלי זה הדבר. בראש השנה תחגגי, פורים עוד מעט מתקרב, כן? ט"ו בשבט, כן, כן. ראש השנה על כל מיני דברים. אז אם אתם עדיין לא הבנתם, היום במסביב לשולחן יש לנו תוכנית סיכום מיוחדת שבה נדבר על כל מה שקרה בשנת 2013, בתרבות, בספורט וכמובן בפוליטיקה, באקטואליה. זה עברי לידר ומוקי, מזל טוב ישראל. מזל טוב. מזל טוב ישראל על הרחובות המופרדים, מזל טוב ישראל יריות המנהיגים, כמו מדינה גדולה נמרח אדם, מזל טוב ישראל שיתקיים כל העולם. מזל טוב ישראל, טום במצעדים, מזל טוב ישראל, איך יפה לך במדים, גרשו אותנו אז היום אנחנו מגרשים, חכמים גדולים בלהיות טיפשים. לא חשבתי לשיר לך שירים שאומרים שכולנו כאן רק אנשים כל כך מנסים להבין איך עושים את זה יחד לאורך שנים. מזל טוב ישראל ובלי להאשים, אוהב אותך הרבה אבל קשה לי להשלים. מזל טוב ישראל על האורות החדשים, מכוניות היקרות והקרבה לאלוהים. אז מה היה לנו בפוליטיקה בשנת 2013? מעניין. כן, את שנת 2013 פתחנו במערכת בחירות סוערת שבסופה, כן, בסופה לשר החינוך מונה מנהל קייטנה. כשר אוצר מונה מישהו שיודע לספור עד 10, וכשר הכלכלה מונה קרוב משפחה, כי בנט זה אח. כחלק מהחלטותיו של שר האוצר הוטלו גזרות כלכליות קשות, ואף עלתה הצעה לחייב בארנונה על קברים. אבל דבר שהתברר לאחר מכן כהבנה שגויה של שר האוצר, את משמעות הביטוי מס גולגולת. אולי שר החינוך יכול לעזור לו. כן. מי שלא נותר אדיש לגזרות הכלכליות הממשמשות ובאות היה האסיר איקס. ישנם חשדות שהרקע להתאבדותו בכלא נובע מגזרות אלו. אבל הנה האנשים שכבר לא התאבדו בכלא. כן, במסגרת מחוות כלפי הפלסטינאים שוחררו למעלה מ100 אסירים. כולנו תקווה כי בניגוד לשר האוצר, הם כבר השלימו את חובותיהם האקדמיים. נקווה ככה באמת. בשנה זו הליך הכרתה של המוסד האקדמי באריאל כאוניברסיטה הפך לסופי, ובמקביל, מגמת החרמות של מוסדות אירופאים על מוסדות אקדמיים בישראל התעצמה. זה מסביר את העובדה שתוכנית זו משודרת ברדיו הקמפוס ולא ב-BBC, CNN או בפוקס ניוז כמו שתכננו בהתחלה. עצוב. באמת עצוב. במסגרת שבירת השיא בתיירות נכנסת לישראל ב-2013, שבה ביקרו בישראל למעלה מ3.5 מיליון מבקרים. תייר נוסף שהתקבל בשמחה, לראשונה, ב-20 במרץ, היה נשיא ארצות הברית ברק אובמה. כן, כולנו תקווה שבעוד אובמה חזר לארצו, מגבות המלון נשארו בארצנו. מקווה. מרתון תל אביב התקיים ב-15 במרץ, בו מצא את מותו רץ. בתגובה, ספד ראש עיריית תל אביב רון חולדאי ואמר כי מאז גבעת התחמושת לא זכור מקרה בו אנשים רצו כך אל מותם. אוי. זה באמת אוי. אוי. אוץ'. בניגוד למרתון תל אביב, נערכו גם מרוצים עם סוף טוב יותר. לדוגמה, המרוץ לרשויות המקומיות. בבית שמש למשל נקבע כי יערכו בחירות חוזרות, דבר המצריך מדומכיו של הבוטבול לזייף את הבחירות מההתחלה. מי שמעוניין למכור תעודות הזהות שלו, אני בטוחה שיש פרטים בבית כנסת הקרוב. בנוסף מסתבר שתושבי ירושלים מעדיפים כראש עירם אדם תושב ירושלים, ולא תושב גבעתיים כפי שהוצע להם. ממש מעניין למה. כן. נראה כי העדה כלפי חנין זועבי במרמרה לא באה לידי ביטוי בקלפי בנצרת, והיא תמשיך לייצג תפיסות אנטי-ישראליות בפרלמנט הישראלי.
כן, כמו כן, 3 ראשי עיר המואשמים בפלילים נבחרו מחדש. אנחנו מלאי חשש לצחוק על האייטם הזה. תיזהרי אפרת. כן, אני מקווה שאתם מקבלים את זה בהבנה. זה באמת מסוכן מאוד. כן. ואם כבר בנבחרי ציבור ופלילים, יושב ראש ועדת החוץ וביטחון דאז, חבר הכנסת אביגדור ליברמן זוכה לאחר שנים ארוכות של משפטים. את העובדה שהוא תרם נטמע לגמרי בתרבות הישראלית. הוכיח איבט בכך שלאחר זיכויו חבש כיפה והלך להתפלל בכותל. דבר האמור לעשות רק בזמן משפט עצמו או לאחר ההרשעה, הוא צריך לדעת את זה. כן, שילך ביחד עם שר האוצר יאיר לפיד, לשר החינוך, הוא יישב ויעשה איתנו כל השיחות של מה שהם לא יודעים. כן, הם יבינו את זה. בכל מקרה, את שנת 2013 חתמה סופת שלגים שלא נראתה כבר עשרות שנים. במסגרת סופה זו חוו תושבי ירושלים מצור, ובמדינת תל אביב המשיכו לשתות קפה כרגיל. גם אני חייב להודות. אני לא. אני חייב להודות. כן. זה הלהיט ההיסטרי Wake Me Up של אביצ'י, כבש את העולם בסערה. כבש גם אותך. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. Pop Danthology. Everybody get up. Come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cause to the stars. Tonight, take me to the other side. This is what it feels like. Sparks fly like the 4th of July. Every second, minute, hour, bigger, better, stronger, power. Throw it up, watch it all fall out. Throw it up, that's how we fall out. Are you gonna stay the night to be free with you tonight? Tonight is the night. If I lose myself tonight, it'll be nice. Far away, too far away, but we can get back yesterday. We'll be young right now. רגע של תרבות. אחת הפרשיות שהעסיקו את מדינתנו הקטנה בשנה האחרונה הייתה כמובן פרשת הזמר המפורסם. אחרי שבלוגר הדליף את שם הזמר, תוך שעתיים כל עם ישראל ידע כבר שמדובר באייל גולן. אייל גולן בתגובה: האחד שסגד ליופיות.
כוכבות הפופ הוכיחו השנה שהן חשפניות ליגה ד'. במקום לשיר, כולם התפשטו השנה. ריאנה מצלמת סלפי במקלחת, מיילי סיירוס לא מסתפקת רק בקליפ ומתפשטת על הבמות, ואצל ליידי גגה ובריטני זה כבר בא ברגיל. אני לא מבינה, הן לא מבינות שהן יכולות לכתוב שירים באמת טובים בלי כל הסיפור הזה מהצד? זאת באמת התרבות שהן נותנות לנוער. חבל. אפרופו נוער, ג'סטין ביבר הפך מילד טוב קנדה לטראבל מייקר. אחרי שנפרד סופית מסלינה גומז באפריל האחרון, הוא הספיק לעשות סיבוב בלהות בדרום אמריקה. בסאו פאולו נזרק עליו בקבוק, בריו דה ז'נרו מעריץ קפץ על הבמה וחיבק אותו, וברזילאי צילמה אותו ישן בבוקר שאחרי. ובבואנוס איירס הוא נזרק ממלון וחטף קלקול קיבה. ג'סטין, אולי כל זה לא היה קורה אם לא היית כותב שירים כאלו מטומטמים? אני חושבת שצריך לזכור שאחרי הכל הוא עדיין ילד, וכותב שירים לילדים, אז בואו ניקח את זה בערבון מוגבל. כן. שנת 2013 הייתה שנה פוריה מאוד בתרבות. למשפחת המלוכה הבריטית הצטרף הנסיך ג'ורג', ולמשפחת המלוכה האמריקאית, משפחת קרדשיאן המאוסה, נולדה נורת ווסט. שני תינוקות שלא ידעו יום אחד בלי פפרצי. בישראל אבל נולדו השנה יורשי עצר למשפחת לוי רוזנבלום ולמשפחת אבן סער. הילדים נקראו בצירוף מקרי מוחלט יונתן ודוד. יונתן, כמוך! כן, אני מקווה שלא. אני מקווה שהם לא יהיו כמוך. השנה עלו בטלוויזיה במקביל שני תוכניות ריאליטי שירה שהוכיחו עד כמה הז'אנר מאוס. אסיה עזר הנחה את הכוכב הבא, מתיחת הפנים החדשה לכוכב נולד המיתולוגית של קשת, מול בר רפאלי, יש לציין הפצצה, שהנחתה את אקס פקטור, התשובה האמריקאית של רשת. נוצר מצב מגוחך שבו בתוכנית אחת אומרים כל הזמן מדינת ישראל, מדינת ישראל, מדינת ישראל, ובתוכנית השנייה זוכה אזרחית של מדינה אחרת, בכלל עובדת זרה שבכלל לא דוברת עברית. אבל אתה אהבת אותה. לא אהבתי את עדן דווקא, אוי, פחות את ביזיון אבל. כן, כן. התעלומה הגדולה ביותר של 2013 הייתה ללא ספק מה השועל אומר. מה הוא אומר, אפרת? אני אגיד לך עוד מעט. שני אחים קומיקאים מנורווגיה הוכיחו לעולם שבמאה ה-21 לא צריך באמת מילים בשביל לשיר שיר פופולרי. אחד השירים הכי טרנדים השנה היה What Does the Fox Say? שיר מגוחך עם קצב היסטרי שסחף 300 מיליון צופים ביוטיוב. שני האחים הוכיחו שבפופ של היום כל שיר יהיה טרנדי אם הוא יעמוד בסטנדרטים מסוימים. אבל יונתן, רגע, אם זה כל השירים שאנחנו שומעים, מה זה אומר עלינו? אני מקווה שזה לא אומר עלינו הרבה. ממש בסוף השנה אחד מהזמרים הכי גדולים של המוזיקה העברית הלך לעולמו. אריק איינשטיין, שסימל בעיני אנשים רבים את ארץ ישראל הישנה והטובה, נפטר בגיל 74. בין ליטיו הבולטים, אני ואתה נשנה את העולם, עטור מצחך ואוהב להיות בבית. אני מקווה שטוב לו בבית החדש שלו. כן, שהמעבר דירה עבר לו באמת קל, נקווה. אני גם. נקווה. ועכשיו Working Ball של מיילי סיירוס המדוברת, תהנו. אני לא חושבת We clawed, we chained our hearts in vain. We jumped, never asking why. We kissed, I fell under your spell of love. No one could deny. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie running for my life. I will always want you. I came in like a
אל תנסו את זה בבית. ממש. תראי אפרת, השנה היו פה בארץ ובכל רחבי הגלובוס די הרבה רגעים ואירועים מכוננים בתחום הספורט, רגעים היסטוריים ובעיקר היסטריים. אז מה היה לנו השנה בספורט? מכבי חיפה לקחה למכבי תל אביב את האליפות בליגת הכדורסל של ישראל. אז מה סופו? הגיע הזמן להפסיק עם פרסומות לרשתות המבורגר, אה? אני חושבת. כן, ולהיסטוריה קטנה שקרתה בשנה החולפת. מכבי תל אביב בכדורגל זכתה באליפות ראשונה אחרי 10 שנים שכונות. מישהו שם מתבלבל קצת, לא? הם לא אמורים לעשות את זה, זה השער של היריב שהם תוקפים עליו, לא השער שלהם. כנראה לא הפנימו. כן. חשבתם שזו היסטוריה? תקשיבו לזה. לאחר 77 שנים סוף סוף טניסאי בריטי זוכה בווימבלדון. אנדי מארי שובר את הנכס בממלכה. אך אל דאגה, הבריטי הבא שיזכה במשהו יהיה לפחות בעוד... תגידי אפרת, בן כמה הבן של הנסיך וויליאם וקייט? לא אמרנו שהוא הרגע נולד? לא טוב בשבילם. אבל עוד בממלכה, אלכס פרוגוסון פורש מאימון פעיל ועוזב את מנצ'סטר יונייטד אחרי 26.5 שנים. נאחל להם שיהיה להם בהצלחה עם זה, אה? כן. גל מקל הופך להיות הכדורסלן הישראלי השני בהיסטוריה ב-NBA. טוב, החברים שם מהדוד סם, תקשיבו, אם זה ימשיך ככה, אתם כבר לא תהיו הליגה הטובה בעולם, אתם מודעים לזה, נכון? זה פשוט לא מקצועי. ממש לא מקצועי. אמרנו גאווה ישראלית בלי להזכיר את היורו לצעירות שהתקיים פה בארץ? אז כל הכבוד ליושב ראש ההתאחדות אבי לוזון. רק בפעם הבאה שאתה דואג לארגון הטורניר בצורה כל כך טובה, תדע גם שהאחיין שלך גיא יביא נבחרת שתגיע לטורניר, בסדר? אני חושבת שזה לא יקרה ואתה תצטרך לדאוג לזה, יונתן. המצב יהיה ממש רע עם זה. כן. טוב, פה הייתי אמורה להגיד משהו על ניסיונות הנבחרת הבוגרת בכדורגל להפיל למונדיאל בריו. אבל כל מה שאני אגיד יהיה לא מצחיק, המצב ממש ממש עגום. דיכאון. כן. ולנושא הבא, הכוכב הארגנטינאי ליאונל מסי נתפס כי העלים מס בשווי של $5 מיליון. אז מה, ישי לוי, קובי פרץ, אייל גולן, משה פרץ ושיראל עקף אתכם בסיבוב הגמד. אגב, מסי, מה הוא חושב לעצמו כשהוא לבש את החליפה של פה מהטלטאביס בטקס כדור הזהב? ממש לא ברור. אני חושבת שעם כל הכסף שהוא העלים מהמיסים, הוא יכל להשקיע לפחות, קצת יותר. כן, להשקיע קצת יותר. נכון. קצת. ואם הזכרנו כבר את מסי, איך אפשר בלי הדמעות שקריסטיאנו רונלדו הזיל כשזכה בכדור הזהב? פייר, ריגשת. גם אני בכיתי בגלל שמסי לא זכה. גם אני הייתי עצוב מאוד. נמשיך. כן. גמר כל גרמני בליגת האלופות, בביירן מיינכן נגד ברוסיה דורטמונד. לא יודע, אני זוכר מה קרה בפעם הקודמת שהגרמנים כבשו את אירופה, ואפרת, זה לא נגמר טוב. גם לא לקרובי משפחה שלי. לא נעים, לא נעים. לא, לא. ולסיום, רוכב האופניים לשעבר לנס ארמסטרונג מודה בפריים טיים שלקח סמים ממריצים במהלך זכייתו בטור דה פרנס. היי לנס, נשאר לך עוד קצת מהחומר הזה? פשוט יבש פה בארץ הקודש, יבש. קצת. כן, קצת. טיפה. נראה שאחרי כל אלו, שנת 2014 תצטרך להתאמץ במיוחד כדי לרגש אותנו. אנחנו נאלץ להכין את עצמנו נפשית. אני מקווה שאתה כבר התחלת. אני אתכונן, כן, זה קשה. כן. אני אתכונן. והנה השיר שדיברנו עליו, What Does the Fox Say? עכשיו נגלה. עכשיו נדע. Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? What the fox say? What the fox say? Hacky, hacky, hack, ho. Hacky, hacky, hack, ho. Hacky, hacky, hack, ho. What the fox say? What the fox say? Big blue eyes, pointy nose, chasing mice and digging holes. Tiny paws up the hill. Suddenly you're standing still. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse, well,
communicate by Morse. How will you speak to that? What does the fox say? טוב, אז יונתן, צ'או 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 צ'או. לא, הם התכוונו לומר צ'או צ'או צ'או. בכל מקרה זה לא כל כך ברור. לא, ממש לא ברור. תודה שנשארתם איתנו, אנחנו מקווים שנהנתם. אני אפרת ברינר. אני יונתן אדלר, אנחנו רוצים להודות למפיקת התוכנית הילה טורבתי ולטכנאית שלנו חגית קרמי. ניפגש מחר, אתם יודעים, אותה שעה, אותו מקום. המשך האזנה נעימה.